אתה עובד בשירותם של בעלי הון, מותר לך, זה לגיטימי, ואתה רוצה להשפיע על החדשות שלנו, וגם זה מותר לך ולגיטימי, אנחנו צריכים לנסות למנוע ממך את זה. אבל כדי להצדיק את מה שאתה עושה ברמה המוסרית, אז מה אתה אומר ככה? קודם כל התקשורת היא בדיוק כמונו, היא עושה את אותם דברים בדיוק כמונו, היא מושחתת לא פחות מכל הדבר הזה. היא פעם הייתה ככה והיא תמיד ככה, אני לא אמרתי מושחתת. כי מעקמת, עושה ספינים, בשבילי מי שמונע מידע משיקולים לא ענייניים הוא מושחת. אבל כל אחד וההגדרות שלו. בכל מקרה, מה שאתה בא להגיד זה, כולכם כמוני בדיוק, רק שאתם משחקים אותו שאתם עובדים במקום אחר. אז אני רוצה להגיד לך שלא, אנחנו לא בדיוק כמוך, אנחנו עובדים במקצוע אחר, גם כנראה משתכרים הרבה פחות, מכיוון שאנחנו עובדים במקצוע אחר, והמטרה שלנו בסופו של דבר היא להביא את האמת, וכל האמת, ורק את האמת, ומי שמאיתנו לא עושה את זה טוב, אז בוא ניתן לו בראש, ומי שמאיתנו עושה את זה טוב, אז בוא לא נשווה אותו לפרסומאי. אני חושב שהניסיון לייחס את זה בצורה אישית הוא חלק מתוך התרגיל הקבוע. אני אומר לך, כשבאים להתמודד עם בעיה, אני אעשה כל מאמץ כדי לנסות ולהביא לידי כך שתהיה תקשורת חופשית ואובייקטיבית ככל האפשר, אלא שאני כפי הנראה, אולי בגלל זקנתי, בעל ניסיון יותר גדול ממך. אבל איך באים לידי ביטוי המאמצים האלה? שנייה. אתה כבר הרבה שנים, איך באים לידי ביטוי המאמצים לייצר תקשורת חופשית ועצמאית? ואני... או שעכשיו אתה מתחיל בזה? לא, אני מכיר בעובדה שהסיפור הזה, האידאי, הוא לא סיפור נקי, הוא סיפור מאוד מאוד מורכב. ורביב, אתה כמו כל אדם אחר, וטבעי בעיניי, מגיע עם מוטיבציה. גם מיקי מגיע עם מוטיבציה. היא אמרה את זה. יש לה תפיסה חברתית. מה הבעיה עם המוטיבציה? שום דבר, אני רק אומר... אני אפילו בא עם השקפת עולם ודעות. אני אומר שהאדם שבא עם מוטיבציה ומראה חלק מתוך תמונה ולא נותן את כל התמונה, אתה יודע, יש עיתונים שכתוב, העיתונאי הוא אורח של חברת סמסונג, עכשיו בתערוכת האלקטרוניקה, נכון? או הבעלים הוא פישמן בעיתון למטה. אולי על זה צריך לחשוב. איך אתה לוקח, אני שואל אותך עכשיו, כדי שאני אוכל לסמוך באמת על התקשורת, ואני ניזון מתקשורת, תאמין לי, אין הרבה אנשים שמזריקים מידיה כמוני. אבל כדי שאני אוכל לסמוך על התקשורת, ועוד יותר חמור בעיניי, כדי שילדיי ונכדיי יוכלו לסמוך על התקשורת, אני מחפש את הכלים שבהם באמת הם יוכלו להבחין בין האמת לבין תיאור חלקי, מוטה, אחר, העיתונאי שנוסע על חשבון סמסונג הוא מאוד לא בסדר, ואני לא נוסע על חשבון אף אחד, אבל אתה יודע מה ההבדל? העיתונאי שנוסע על חשבון סמסונג הוא לא בסדר ברמה האתית. אתה מייצג את סמסונג ששולחת את העיתונאים האלה. לא את סמסונג עצמה. לא, סמסונג דווקא טוב, אני מוכן. אוקיי, אז חברות אחרות, ואתם שולחים את האנשים האלה, ואתם דואגים לייצר את הפרצה הזאת, ולנסות להזנות עיתונאים, שהרבה מהם מרוויחים משכורות מאוד נמוכות, ואז הם רואים בזה צ'ופר מאוד גדול, לנסוע לתערוכת סמסונג בברלין, ואתה מבין את זה מצוין. אז בוא לא נשווה בין מי שחוטא אתית, מכיוון שבאמת הוא מרוויח משכורת נמוכה, והוא לא צריך לחטוא, וזה לא הצדקה לחטוא, והוא לא צריך לנסוע, לבין מי שדואג לשלוח את המשלחות האלה. עכשיו אני מבין, אתה יודע שבחוק, נכון רון? שידול זה עבירה פלילית וזנות לא. אז אני מבין לאיפה הוא שולח אותי. אז אני רוצה להגיד לך, לא מרגיש כמשדל, מרגיש כמי שמשחק על המגרש. אני חושב שבאליפות המוסריות אני לא נופל ממך. באליפות תרומה למדינה לא נופל ממך. באליפות הכנות לא נופל ממך. משחק את המשחק על אותו מגרש שאתה משחק, לא מסכים לכל הדברים שאתה אומר. אני פועל בהרבה כלים. דמוקרטיה היא לא מושגת על ידי כלי בודד אחד, במקרה הזה התקשורת.